הפלסטינים מדווחים כי המפגינת ג'וואר אבו רחמה נהרגה בהפגנה בבילעין כתוצאה משאיפת גז מדמיע. לעומת זאת, צה"ל, אלחנן, 3-4, טוען שהיא מתה בביתה או בבית החולים, ואין לזה קשר להפגנה. שלום לשר הפלסטיני לענייני זעם בלתי נשלט, מר טוויל פדיחה. שלום. תסלחו לי שבניגוד למנהגי, אני במצב רוח קשה. כרגע חזרתי מהלוויה של ההרוגה ובני משפחתה. בני המשפחה? ממה הם נהרגו? מהרסיסים של הגז, כמובן. אבל הם בכלל לא היו שם. מה שעוד יותר מוכיח לך את עוצמת ההרג של הרמון הזה. אפילו אנשים שלא היו שם נהרגו ממנו. אני עוד לא שמעתי על מישהו שנהרג מגז מדמיע. ומה עם ג'ון לנון? ג'ון לנון? ג'ון לנון, הרי גם הוא נהרג בבלעין מרמון גז ירוע חיילים. תכף תמציא לי שהוא נהרג בניו יורק ב-1980. הוא באמת נרצח בניו יורק ב-1980. זו הגרסה של צה"ל. אתם תמיד מנסים להתחמק באחריות. מסכנים, לא הרגתם אף אחד, נכון? לא את המפגינה, לא את ג'ון לנון, לא את סלאם פיאד. סלאם פיאד חי. בסדר, סבלנות. אבל מר פדיחה, אתם בעצמכם פרסמתם תמונות של מפגינים שזורקים בחזרה רימוני גז שנורו עליהם. כי זו הגבורה הפלסטינית. גם סבא שלי עשה ככה, בנגבה, בהפגנה בבלעין, מתי שטבחו אותו בדיר יאסין בעופרת יצוקה. הוא תפס את הטיל בידיים, זרק אותו בחזרה ונהרג. ואנחנו חושבים שרק לנו יש מורשת קרב. גם אני, זיכרוני לברכה, נהרגתי באותה הפגנה. אבל אתה כאן. אני אומר לך שנהרגתי ואתה מתעסק לי בפרטים אם אני כאן, אם אני לא כאן. הוא מרגיז אותי. אתה מרגיז אותו. יש לי צילומים, תראה בעצמך. הנה, בוא אני נפגע. אני מת, אני מת. אללהו אכבר! כאן מפנים אותי הלוחמים האחרים לבית חולים, שם נקבע מותי, זכרוני לברכה. אללהו אכבר! הלוויה מחר. ייתכן שאני לא אהיה כי אני בדיוק מתראיין ב-CNN, אבל אני אגיע אחרי זה להפגנה הספונטנית, הפרטים באינטרנט, אם אתם רוצים. אני לא נכנס לאתר של אל-ג'זירה. מה, אין לך ויינט?